אהלן, היום אני רוצה לדבר איתכם על משהו מאוד חשוב בתקופה הזאת ואיזשהו טיפ שלנו שיכול לעזור לכם לשמור על, על הבריאות במצב הנוכחי. אז באמת במה שקורה עכשיו, כל העניינים הקורונה וההסגרים וכל מה שקורה, אז המצב הנפשי שלנו קצת מתערער, וגם המצב הפיזי שלנו, הבריאותי שלנו. אני חושבת שהרבה אנשים מצטיידים באוכל בבית שהוא הרבה פעמים לא האוכל הכי בריא. יש הרבה מנצ'ים, יש הרבה נשנושים, אנחנו פחות פעילים ספורטיבית, וכמובן שצריכה של חדשות וכל מה שקורה שם גם משפיע על האנרגיה שלנו ועל התודעה שלנו ומוריד אותנו. עכשיו, מה שאנחנו אוכלים, זה משהו שכבר הוכח מחקרית ומדעית, משפיע על איך שאנחנו מרגישים. התזונה שלנו משפיעה על הרגשות שלנו. יש חיבור בין החיידקים, המיקרוביום, החיידקים שנמצאים במערכת העיכול שלנו, לבין מה שקורה במוח שלנו. המחשבות שלנו מושפעות מזה, ואיך שאנחנו מרגישים מושפע מזה. אז אחד הדברים שאנחנו מאוד מקפידים עליהם, אנחנו מקפידים עליהם תמיד, אבל בתקופה הזאת אפילו יותר, זה להקפיד על תזונה כמה שהיא יותר טבעית וטובה, עם הרבה פירות וירקות. ואנחנו לא מנשנשים בין לבין, אנחנו לא קנינו מלא שוקולדים וכל מיני דברים כאלה, אנחנו באמת מקפידים שהתזונה שלנו תהיה כמה שיותר נקייה, והאמת שכשעושים את זה איזושהי תקופה, אז גם כל החשקים למתוק נעלמים, זה כבר משהו שפחות רוצים אותו, זה, הגוף פה מתנקה מזה ואין את הצורך, כי גם המערך החיידקים בבטן משתנה וכבר לא צריכים את המתוק הזה. עכשיו, אני יודעת שלהרבה אנשים קשה לצרוך הרבה פירות וירקות, והרבה אנשים כן יש להם את הבעיה של לנשנש ולאכול משהו זה. אז אחד הפתרונות שאנחנו רוצים להציע לכם, זה מוצר שאנחנו מכירים אותו כבר יותר מארבע שנים, ואנחנו צורכים אותו יותר מארבע שנים וגם משווקים אותו, ולשמחתי אנחנו מקבלים פידבקים מאוד טובים מהאנשים לגביו. המוצר הזה, מוצרים של חברת Juice Plus, שבעצם מדובר כאן על שני מוצרים. אחד זה קפסולות, אפשר לראות אותם כאן, קפסולות של פירות, ירקות ופירות יער, שבעצם ביחד זה מעל 30 סוגים של פירות וירקות באיכות מאוד מאוד טובה. הם אורגניים, הם נקטפים בשיא הבשלות שלהם, ככה שהערכים התזונתיים שלהם נשארים פעילים. ומי שלא מצליח לאכול הרבה פירות וירקות, או לא מגוון גדול, ותכלס זה כולנו, כי קשה מאוד לאכול מגוון מספיק גדול, ואיכות מספיק טובה של פירות וירקות, אז מאוד מאוד חשוב לצרוך את זה, זה לצריכה יומיומית. העלות היומית של זה יוצאת משהו כמו 11 שקלים. בעיניי זה אחד המוצרים הנפלאים, אני באופן אישי הרגשתי את השינוי על הגוף שלי מבחינת אור הפנים, מבחינת מצב החניכיים שהיו מדממות והפסיקו, מבחינת ירידה במשקל ושמירה למשקל, זה גם שינה את החשקים, את מה שהתחשק לי לאכול, בדיקות הדם שלי השתפרו, ממש באמת המון דברים נפלאים, זה מאוד עזר לי בתקופת ההיריון, מאוד עזר לי אחרי הלידה לחזור לעצמי מאוד מאוד מהר. אז זה מוצר נהדר, בין אם אתם צורכים ירקות ובין אם אתם לא צורכים, ממש ממליצה להכניס את זה לתפריט היומי שלכם, זה ייתן לכם בוסט אנרגטי מאוד מאוד חשוב. אחד הדברים שאנחנו שומעים מהאנשים שמתחילים לצרוך את הקפסולות, זה שבשבועות הראשונים הם מרגישים שהאנרגיה עלתה, וזה מאוד חשוב עכשיו, מאוד חשוב שהאנרגיה תעלה והתזונה באמת תהיה תזונה שתומכת בגוף שלכם ובנפש שלכם. המוצר השני שלהם, של Juice Plus, זה שייקים. שייקים בטעם שוקו ווניל, טעימים מאוד, והם בעצם מהווים תחליף לארוחה. אז במקום, נגיד, בבוקר, אם אני לא מספיקה לבשל או משהו כזה, אז אני פשוט מכינה לי שייק עם בננה או עם תפוח או עם איזשהו פרי או אפילו בלי פרי בכלל. בדרך כלל אני עושה אותו עם חלב שקדים, והוא מאוד מאוד טעים, ובוא נגיד שאותי הוא מחזיק ל-3-4 שעות, מבחינת תחושת הסבירות, את אומרי קצת פחות, אבל הוא באמת מספק ככה ארוחה, תחליף ארוחה מצוין, ומאוזן מבחינת כל הערכים שלו, זה, והוא גם מאוד טעים, שזה חשוב להגיד, ואני חושבת שבימים כאלה, כשאנחנו מחפשים מה לנשנש או מה זה, אז אם כבר מנשנשים, אז עדיף רגע ללכת ולהכין שייק כזה, ואז פשוט לשתות אותו, או אם נמאס מלבשל וכל הזמן להיות סביב העניין הזה של בישולים ועניינים, אז פשוט עושים רגע את השייק הזה, והוא טעים ונהדר, ובאמת מספק לגוף אנרגיה נהדרת. אני משתדלת שהוא יהיה ארוחת בוקר שלי, וזה נורא כיף, כי זאת ארוחה שהיא מצד אחד לא כבדה, ומצד שני ישר נותנת לי אנרגיה.
אז אני ככה משתדלת להתחיל את היום שלי באימון יוגה וכתיבה, ואחר כך באמת לשתות את השייק הזה, וזה פשוט כיף, כי זה כיף בבטן וזה כיף ברמת האנרגיה. אז אם מעניין אתכם לעשות ככה את הבוסט האנרגטי הזה לתזונה שלכם ולאיך שאתם מרגישים בכלל, אבל על אחת כמה וכמה בתקופה הנוכחית שלנו, אז אתם מוזמנים באמת לדבר איתנו, ואנחנו ניתן לכם את כל הפרטים, כל המחירים, כל מה שצריך לדעת על המוצר הזה, ותקבלו אותו עם שליח זהיר עד הבית שלכם, ותוכלו להתחיל לצרוך את זה, ואני בטוחה שאתם תרגישו מצוין עם זה. אז זה לבינתיים, ובכל מקרה, גם אם אתם מחליטים לצרוך את זה וגם אם לא, תקפידו כל הזמן על פירות וירקות ותזונה כמה שפחות מעובדת, כמה שיותר מזון טבעי, כמה שפחות רשימת רכיבים על המזון שאתם קונים בסופר, ותנסו להתרחק מכל הצדדים האלה של השוקולדים והביסלי ולא יודעת מה, כל החטיפים האלה שבאמת פחות תורמים לנו ברמה בריאותית וברמה נפשית, אז כדאי לשמור על זה. אז עד כאן להפעם, ביי!